אהלן, נעים מאוד. שמי ליאור ארוש רביב, אני מאמנת ומלווה נשים בשיטת ה-NLP ובשיטת מעגלי ההצלחה שפיתחתי. אני רוצה להזמין אותך לפגישה אישית איתי. גם אני ספקית בחברת מינוף עסקי, ואני מסייעת לנשים לפרוץ גבולות ולהגיע להגשמה עצמית והעצמה נשית. אני מתמחה בעיקר בשני תחומים מרכזיים של מציאת זוגיות ושינוי קריירה, ומסייעת להן לפרוץ גבולות ולשבור חסמים. כחלק מהפגישה איתי, תוכלי לקבל בונוסים נוספים, כמו לדוגמה, המשחק הזה, המשחק לחופש כלכלי. כחלק מהפרויקט שאנחנו מקדמים, כל מי שתרחוש פגישה אישית איתי, אנחנו נתרום 10% מערך הפגישה לקידום נוער ולפרויקטים של יזמים צעירים. בנוסף, מעבר לפגישה אישית איתי שבה נבחן בדיוק איפה את נמצאת היום ולאן את רוצה להגיע, תקבלי מעבר לבונוס של המשחק עצמו, קורס של מיינדסט של מיליונר של עמית אופיר, שהוא הבעלים של חברת מינוף עסקי. כל סך הבונוסים הוא מעל ל-3,000 שקלים, ואת מקבלת את זה ב-1,200 שקלים בלבד, כולל המשחק. אני מציעה לך מאוד ממש ללחוץ עכשיו כאן למטה על הקישור ולהרוויח את כל המתנות האלה, ובנוסף לקחת חלק בפרויקט המדהים הזה של חופש כלכלי. מחכה לראות אותך.